קבלו פעמיים חק חסון, יואל מול ישראל. מפלגה אחת, שלושה מתמודדים ושני מתעמתים כאן באולפן. חבר הכנסת יואל חסון, שלום לך. שלום לך. חבר הכנסת ישראל חסון, שלום לך. שלום אתה לי. מהצד של החתן ואתה מהצד של הכלה. לצורך העניין הזה, עכשיו. Okay. אז בוא נדבר על ציפי לבני. היא בלחץ? ממש לא. עובדת קשה מאוד. כולנו עובדים מאוד מאוד קשה, ואני לא נגד ישראל, וישראל אני בטוח לא נגדי. אנחנו פועלים בתוך המפלגה כדי לייצר מנהיגות טובה יותר שתעמוד מול הליכוד. זה המאבק שעומד היום. וכשמסתכלים היום בכל המדדים, מצביעי קדימה, מתפקדי קדימה, רובם היו רוצים שציפי לבני תעמוד בראש קדימה, כי הם יודעים שהיא יכולה לנצח את נתניהו, והיא יכולה להגדיל את קדימה לגודל כזה שיהווה אלטרנטיבה, ועל זה המאבק. מופז מרגיש שהמפלגה כבר שלו? לא, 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 שום דבר. סופרים את הכסף במדרגות של הבנק, אבל גם אין לחץ, ואני שמח שזה נעשה מכובד משני הצדדים, באמת. כשהמטרה היא ברורה, בסוף ביחד מול ביבי. ברור שבסוף ביחד? מבחינתי ברור שבסוף ביחד. אני לא מוכן לחתום ערבות לאף אחד, אבל מבחינתי ברור שהסוף צריך להיות ביחד. אני על יואל לא מוותר, נגדיר ככה. אוקיי. גם אני על ישראל מוותר, סתם שתדעי. אבל בסוף ביחד? חייב להיות ביחד, ותראי, הקמפיין הזה אני באמת שמח שהוא, כולנו יודעים שהוא קמפיין קשה, הקרב הזה הוא צמוד, הקרב הוא קשה, אני חושב שגם מתפקדי קדימה שצופים בנו צריכים לדעת דבר אחד, הרבה מאוד אנשים היו רוצים שתהיה להם זכות הצבעה בבחירות האלו, המון. יש מעט שיש להם את הזכות הצבעה הזאת. לא מעט, 100,000 איש. 100,000, מעט יחסית לכלל האוכלוסייה. והערכות הן שיבואו פחות ממחצית בדיוק, ממספר המתפקדים. אז אורית, אני אומר לאותם אנשים, אל תוותרו על זכות ההצבעה, תלכו ותצביעו. זה קרוב לבית שלכם, זה ליד הבית שלכם, תלכו, תצביעו, אל תוותרו על הזכות הזאת. כי אם הם יבואו, ציפי לבני תנצח, ויום אחרי, ישראל ויואל וכולם נתאחד כדי לנצח את הליכוד ואת נתניהו. הסיפור הזה של נתאחד ביום שאחרי הוא נראה לי סיפור לא לגמרי מדויק. ציפי לבני תתחייב או התחייבה בפניכם הפעילים שהיא נשארת בקדימה, שהיא תהיה מוכנה לעבוד בקדימה גם תחת הנהגתו של שאול מופז? ציפי לבני אומרת קודם כל שהיא הולכת לנצח את הבחירות האלה. בסדר. היא גם אומרת שהיא מאמינה בסופו של דבר שקדימה היא הפלטפורמה והיא המקום שהוא אלטרנטיבה לליכוד. קדימה בראשותה, לא צריך. קדימה בראשות שאול מופז. את הדברים מהדרה. אני הייתי מאוד מאוד רוצה, ולצערי זה לא עבד, שהעימות כאן לא יהיה בין ישראל ליואל, אלא שיהיה עימות בין ציפי לבני לשאול מופז, תקשורתי, שהשאלות הקשות האלה יישאלו. צריך לשאול אותם, גם את שאול צריך לשאול את השאלות הקשות, וגם את ציפי את השאלות הקשות. אבל כשאת שואלת אותנו היום, מנקודת ראות של חלק ממנהיגות קדימה, קדימה צריכה להיות חזקה וגדולה. כי אני אומר לך, אם קדימה לא תהיה חזקה וגדולה, ישראל תהיה בדמוקרטיה חד מפלגתית, לליכוד לא תהיה תחרות, וזה סכנה לדמוקרטיה. למה בעצם שאול מופז לא רוצה להתעמת עם ציפי לבני? תראי, אני לא יודע לשם מה הדבר הזה נחוץ אמיתי. הדיון הזה, בוא נגיד ככה, אם מופז זוכה ויש בחירות, הוא אומר לנתניהו בוא תתעמת איתי. נכון או לא נכון? זה על דרך. זה על דרך. ומה פה? פה את לא מדברת כרגע על הדרך. אני לא חושב שציפי טובה יותר משאול בהיבט הזה, ואו שאול טוב יותר מציפי. מה שאנחנו... אז מה ההבדל ביניהם? אני אומר לך, בעיניי ההבדל המרכזי בין שני האנשים הללו, זה העובדה שאנחנו כמפלגה, כולנו, לא הצלחנו בשלוש שנים האחרונות לייצר תודעה של מרכז. ותפיסת העולם שלי, יש נטילת אחריות. אני ככה תופס את הדברים. היא אשמה. לא, אמרתי, אנחנו נכשלנו. אמרתי, אנחנו נכשלנו. אורית, בדברי... במה שאול מופז יכול להיות טוב יותר? לבד מן העובדה שהוא אומר, אני הייתי מקים ממשלה, והייתי נכנס לקואליציה אולי עם נתניהו. בדברי ימי ההיסטוריה של הפוליטיקה, אני לא מכיר מצב ש400,000 איש הולכים במחאה בקיץ בתל אביב, ומי שמשלם את המחיר הפוליטי זה אופוזיציה. איפה היה שאול מופז בקיץ לא, האחרון? לא, תקשיבי. ומי שמשלם מחיר זה האופוזיציה. אני אומר לך, אנחנו לא הצלחנו לעשות את זה. לא הצלחנו, חלק מאי הצלחה שלנו נובע משיטת ניהול מסוימת, מתפיסת ניהול מסוימת, מדרך התנהלות מסוימת. תן לי דוגמה. לתת לך דוגמה, החל מבחירת הוועדות בכנסת, כלה בהמשך בסיפור ההתנהלות שלנו כסיעה, וללכת לייצר איזושהי אלטרנטיבה, לשים סדר יום שהוא מאוד חד וברור. אבל אני אומר לך, זה לא היא, זה כולנו. אוקיי, אז למה לתת לה הזדמנות שנייה? למה בעצם, אם באמת המציאות מוכיחה שהאופוזיציה כשלה בתפקידה, שלא הצלחתם להסתגל למצב החדש שאתם לא מפלגת שלטון, למה לתת הזדמנות שנייה למי שנכשלה? למה לא לתת הזדמנות למי שעוד לא התנסה בתפקיד הזה? קודם כל צריך לזכור שהיא לא נכשלה. היא הביאה את קדימה להישג דרמטי, משמעותי, בבחירות האלה. מאז חלפו שלוש שנים. צריך לשאול גם את השאלה, האם בדרך?
כמו שהוא אומר, אמרנו אנחנו, זה נכון אנחנו. האם כל חברי סיעת קדימה עבדו כדי שקדימה תהיה אופוזיציה? לא, אבל תענה לי, תענה לי שנייה, שאלה. אני כרגע שואלת על ליבי, למה לתת לה הזדמנות שנייה? האם לא היה לנו... אני אגיד לך, אני אגיד לך בדיוק, אני אגיד לך. האם לא היה לנו גייס חמישי בתוך המערכת? מי? האם לא היו חברי כנסת? מי היה גייס? חברי כנסת מסוימים, חברי כנסת. אני לא אגיד את השמות. מי? אתם אומרים מאוחדים, ואז אתה אומר גייס חמישי. חברי כנסת מסוימים שלצערי שמו מקלות בגלגלים. שאול מופז? לא, ממש לא. אמרתי חברי כנסת שהם לא שאול מופז. אני אומר בצורה ברורה, המבחן יהיה יום אחרי. המבחן יהיה אם אנחנו מקבלים את המנהיגות של ציפי לבני, כשהיא תיבחר פעם נוספת, ולא סתם ילך לפריימריז. תראה, אני חלה... שאול מופז, חתר תחתה רגע, אני רוצה להסביר. תני לי לגמור את העניין. ציפי לבני היא זאת שבחרה ללכת לפריימריז. היא הלכה לפריימריז בסיטואציה לא נוחה עבורה, לא קלה עבורה, כי גם היא הבינה שצריך לקבל כאן אישור מחודש למנהיגות שלה. ולא חברי הכנסת ולא אנחנו, אלא רק חברי קדימה. 95,000 הם אלה שיגבו ויגידו מי המנהיג שצריך להוביל את קדימה, מי המנהיגה. רובם היום לפי כל המדדים אומרים ציפי לבני, הם צריכים לבוא להצביע, הם חייבים לבוא להצביע, אני קורא להם לבוא להצביע, והם ייתנו לציפי לבני. ושציפי לבני תיבחר, כולנו חייבים להתאחד סביבה, ולא להתנהג כמו שהייתה התנהגות של חלק מחבריי. אז זהו, יכול להיות, ככה אומר יואל חסון, זה לא שאול מופז שהיה גייס 50, אבל היו חברי הכנסת שחיבלו, אבל שאול מופז הוביל את החתירה הבלתי נלאה, צריך לומר, תחת מנהיגותה של ציפי לבני. אני מוכרח להגיד לך שימוש פה במינוח הזה, אני חושב שלא רק שהוא חסר שחר, אני יושב פה מולך. תגיד, מישהו באמת הפעיל אותי, הניע אותי, עיצב לי את דעתי, קשקוש אחד גדול, אכלו לי, שתו לי, לקחו לי, זה לא נימוק של מנחמף. אני לא מדברת עליך, אני מדברת על שאול מופז, שלא קיבל את המנהיגות. לא, לא, סלחי לי, באיפה זה בא לביטוי? מותר לחלוק, מותר לא לקבל, השאלה באיזה כלים אתה משתמש. ואני לא חושב שהיה פה כלים שהם היו כלים לא לגיטימיים, ואני לא חושב ששאול עשה מעשה בשנתיים האחרונות. זה שהוא שם תוכנית מדינית לדיון ולא אפשרו לו, זה ששם תוכנית חברתית לדיון ולא אפשרו לו, זה חתירה? זה אני מצפה, אני מצפה ממי שמוביל מערכת שתהיה אג'נדה מאוד ברורה. עכשיו אני אגיד לך יותר מכך. שמי, כל הסיפור הזה על ציפי מנצחת, האום מנצח, אני מציע שניתן את הכבוד הראוי לאינטליגנציה של הבוחר הממוצע. אני חושב שבעניין הזה, באמת, אנחנו צריכים לשמור על הכבוד ההדדי עד הרגע האחרון ולתת את הכבוד לבוחר. כמות הספינים שרצה פה עכשיו באוויר, היא מטורפת. הפריימריס הקודמים, הפער ביניהם היה 0.7%. מאז, תגידי לי מה השתנה לטובה בקדימה מבחינת ציפי לבני. אם זה בפוקדים הגדולים, רוב הפוקדים מהמחנה שלה עברו למחנה שאול. אתה לא שואל אותי, אתה שואל כן, את... כן, את לא, אני אומר על מה כן. אנחנו מבססים כן. את העובדות. רוב הפוקדים עברו לשם. אז עכשיו, בציבור... חלה איזושהי התעוררות אדירה למרבה ההצלחה המפוארת שלנו בשלוש שנים האחרונות בהנהגתה. אני מקבל את מה שישראל אומר, בוא נחכה לדין הבוחר, בוא נחכה למתפקדים, כל הערכות עכשיו, הכל זה באמת שווה לאותו יום שבו מעריכים אותם. אבל בסוף, ואני חושב שזה הנתון החשוב שצריך לזכור אותו, ואני אומר את זה גם לך ישראל. הרי אנחנו יכולים להתבוסס בתוך עצמנו הרבה מאוד זמן. יש לנו לקוחות בחוץ. הציבור שהצביע קדימה, ששם את הפתק כן בקלפי. שבסקרי, אני רק אוסיף לך עוד נתון, שבסקרי דת קהל מביע אי אמון במפלגה הזאת, שהיא המפלגה הגדולה בכנסת. אז אני אסכים איתך שהרבה מהם כרגע יושבים על הגדר וכבר לא איתנו, אבל חצי מהם עדיין איתנו לפחות, וגם החצי של מצביע קדימה ב-2012, נכון להיום, כששואלים אותם, את הלקוחות שלנו, ישראל, מי אתם רוצים שיעמוד בראש קדימה, הם אומרים ציפי לבני חד משמעית, ישראל חד משמעית, ומבחינתנו, תן לי רגע, מבחינתנו כמפלגה, ישראל חד משמעית, ואפשר רואים את זה בכל הנתונים, וכשאנחנו כמפלגה, נגיד לך... מסקרים, יש לכם סקרי מתפקדים? לא מתפקדים, אני בטח, גם יש לנו סקרי מתפקדים, אבל גם המצביעים, הלקוחות, אלה שצריכים לשים כן בקלפי, קדימה בקלפי, הם בסוף אומרים, אנחנו מבקשים שציפי לבני תהיה ראש קדימה. כל הצבעה אחרת פוגעת בקדימה וביכולת שלה להתמודד מול הציבור, מול אלה שאנחנו רוצים להשפיע עליהם היום, אז המתפקדים צריכים לדעת שהם צריכים להצביע ציפי לבני כדי שקדימה תצליח. יואל, מאחר ואני בא ממקום של הערכה, היה משמעות בחיי אדם, אז אני אומר לך, אני תמיד זהיר. וזה משהו בטבע אצלי, אני זהיר בדברים הללו. אני מקווה שאנחנו מחייגים לאותם מספרים. אנחנו יכול להיות שאנחנו כל אחד מעלים מהשני את התוצאות שיש לו, אבל אני לא מרגיש מתח רב במחנה שלנו, ואני שמח שגם אין מתח רב אצלכם. בואו נחכה, יש לנו עוד 4-5 ימים, נראה עם הערכות שמוקלטות פה יצאו בסוף נכונות.